אהלן, מה שלומכם? אני נמצא בבית חיל האוויר בקורס, סדנה, שהולכת להימשך כמה שעות ועלתה לי כמה מאות שקלים. למה אני נמצא פה? תשובה נורא פשוטה. מרחיב את הדעת מעורר מחשבה. המטרה שלי היא להתקדם, להתפתח, ובשנים האחרונות השקעתי המון זמן, למעלה מ-150 אלף שקל, והסיבה היא מאוד פשוטה. ללמוד, להתקדם, להתפתח ולהיות את הגרסה הכי טובה שלי שאני יכול. ומה איתכם? תזכרו, אם אתם רוצים להצליח, אם אתה או את רוצים להצליח, לא להישאר במקום, לא להסתפק בלימודים הרגילים שאתם לומדים. למדתי 17 שנים באקדמיה עם תואר ראשון ושני ותזה ועוד הרבה דברים. אבל אחרי שסיימתי את ה-17 שנים, המשכתי להתקדם וללמוד. אני הולך לכל סדנה, לכל כנס שאני יכול ללמוד, ללמוד וללמוד מאנשים מצליחים. וזה הסוד להתקדם ולהתפתח. ללמוד מאנשים מצליחים איך הם עשו את זה, ולא להישאר במקום. לא לנסות רק לקרוא, לצפות בסרטים ביוטיוב, זה נחמד, זה טוב, זה לא מספיק. זו גם הזדמנות להכיר אנשים חדשים, לשמוע מהם, וההשערה הדדית זה אחד הדברים הכי חשובים. אל תשכחו את זה, אני למדתי את זה באיחור אמנם, אבל לפחות למדתי. אז שיהיה לכם יום טוב, ותפתחו את עצמכם, תשקיעו בעצמכם, זו ההשקעה הכי טובה שיכולה להיות. ביי ביי.